בספניך הוואי אבקש, אנחנו עומדים פעמיים ביום. בואו נראה פרש הפושט, אל תראה את מפרש בו אחרת, אבל פרש הפושט. פרש אשר, מה זה לחו? לחו אומר ליבי, מה זה המילים האלה? הדרש אומר שהפשט היא בשביל חו. מה זה בשביל חו? בשלחי איסוך או אומר ליבי. מה הוא אומר ליבי? בשלחי איסוך. שבקשי כלכם ישראל אספונאי. נו, מה ההמשך? אני שומע את זה, אני שומע אלוהי, שמע, אספניך אבקש. אספניך אבקש, אני עושה את זה. זה השאל והתשובה. תפסת בקושר ואני מבר אותה בקושר. אז שואל וצריך לובן, מה העניין בקושר הפנימיס בלכוס? מה זה הבקושר הזה? פונאי, בקשי, פונאי. וגם שואל, מה זה ליבי? אני יכול לדעת לליבי. אם לבק של הכוס, זה הסוגו בלכוס, הסוגו בלכוס, זה שכל. מה זה קשור לליבי? זה לא ליבי? זה מה ששואל. אז מה שלמדנו שבוע שובר, זה היה ביור על קייל מול מידס בוסר ודם, מידס הקודש ברכי. אז הוא ביאר את זה שבעבוד, שתיים יש בעבוד. יש בעבוד, יש שתי סוג עבוד. יש עבוד של מידס בוסר ודם, זה עבוד של אדם על פי טעם ודעס. אז שום, אם אדם הוא ריק, אז הוא כלי. ריק, ריק מטייבס. בואו אולי נחזור לדלת גם כן, הדלת יוס חשוב דלת. אני חזור לחוזר דלת. מי זה הקדוש ברוך הוא מול המחזיק, ריק נעין המחזיק. הגמור מכירים, כן? מי זה בוסר ודם? ריק המחזיק, מול עין המחזיק. מי זה הקדוש ברוך הוא זה הפוך. אז שניים יהיה בעבודה. בית ופן אבוידה יש בבוידה שם סבורך. יש אבוידה בכלי רייקן. כלי רייקן דווקא מחזיק. ויש אבוידה בכלי מולה דווקא מחזיק. דווקא כלי מולה מחזיק. אלא שאבוידה לכלי רייקן מחזיק עם איזה בוסר ודם, אבוידה לכלי רייקן מחזיק עם איזה הקדוש ברוך. מה הפשט? הנה הכסיב, קודש שיססו, דקו על כלוס נשום וססרול. אני לא אעריך פה היום, אני רוצה להגיע לנדק לנקודה, שנקרום קודש שיס, זה ברשת בור אלקים, ברשת בייז רשת, תויר שנקרא אס רשת, ויסוול שנקרא אמר רשת, אשר בשבילם, בור הקב' ברוך יש אוילם. וכל המשוכל שבאוילם, אני יודע נשום את ישראל. ולא חיין, אני נשום את ישראל, אני קרוי בשם קויס ישיאס. לא מכם תחת בריא יש אוילם. אז הם הקויס, הכלי, לא הישיאס, זה כל המשוכס. ודאי שהסקיסים של סוף בלימד התורה וגיבה המצווס, היא קיימו אילום. כמאמר, קוראים רזל, תנאי שיש בוכם מהסברי שיש מכלל מסוף התורה, מיטה ומלאב, איך זה סול מטוי ובואי. אשר כל עיקר, הנה קיימו אילום, בידי לימד התורה וקיימו המצווס. שום עשו נקרא כל זה שיש, ליהו שהם הם, דווקא הם קיילם לקבולוס אוירס על יוינם. עוד ישיו זה האוירס. וקויס ישיר זה הכלי לקבל את הוירס. קויס זה כלי, קויס, באשמיאס, קויס, כלי. ישיר זה הוירס, שנמשכם אל מיילה. שען הוירן, ישיר זה ואישה השם על הבל והמנחוסוי, השפוע, ואישה, פונה. ותאמה דוברי, שנשום עושם עצמיים, משקוס רבי נדל בטניה, מורם את מרבה לקייכם, כמו שהבן נמשכם מויך אהב, כך יביאו לכם נשם את כל איש ישראל, נמשכם ממחשב טוב וחמוס ויסבורך. די יחק נמלו בחוך מידיע. נו, אז מצאת הנשומה ודאי שהוא בסדר, אבל הנשומה יורד למטה, כאשר הנשומה מסלפשים בגיפם, אז כל הדוח מחס כסקונה. אבל הכל שיש יש את זה, אז הוא יכם להלוי סבל להגביה. זה כל שיש עשו. שאלה הלוי סבל להגביה, הכל שיש יש. אז מה זה להרוס את הקושי שיש? זה אבוידה, צריך לעסק בעבוידה. להרים את הנשומה שנשלב שבגוף, הנשומה מתגשמת. בגוף ודאי. אז צריך להרים.
מה זה הרים? עבודה. יש שתי סוגי עבודה. פה מתחיל הביור. יש כלי רייקים ויש כלי מולה. דלו וגבו אז ילד העבודה שיש לי בית אופן העבודה. אלפי, זה כלי רייקן דווקא מחזיק. מה זה כלי רייקן? זה הביטל הפנימי שיש בנשום הססור לתואר מיצת מדסטויבס. כל יהודי זה בטבע. ביידן יפרהן אבקלייק זה תואר מיצת מדסטויבס. יהודי יש לביטל, בטבע. שבא ממסטיר הזה, אבל בעצם יש לכל יהודי ביטל. כמעט עמד מכל העמים. ממילא הוא כלי. פה בעין טס, דיברנו כבר, המיימר הזה בנוי על עין טס, מי שיש לו זמן ויש לו שכל, כדאי מאוד ללמוד את המיימר הזה, זה אמריקה מיימר, ושום לי יש הרבה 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 פרוטים שלא כתוב בכלל פה, בריחס גודל, שום גם כאן המיימר מתחיל אני לדוידי ודוידי לי. מיימר, מיימר מאוד מפורט, אז בנוי, בנוי על זה. אז פה אומר ככה, כל אחד ואחד מישראל מקדש עם מוכן לשבטו יסבורך, שכלי לאשרו עשה לקוס. והוא עושה לי מקדוש, זה לא רק ציווי, זה עובדה. זה ציווי שיהיה בגילוי, אבל זה עובדה. ככה כמו מפרש פה. וזה שכוסי ועושה למקדש שכנתי בסויכון. בסויכון לא, אני אומר בסויכון לאחד ואחד. שכל אחד ואחד מסוע לי בכנת מקדש עם מוכן לשבת הסבורך. שכלי לשרוס על הכוס. מה זה? זה עניין ההרגש של הקיש שבן שומר וכוח הסוג על הכיס. שכל עניין על הקיש מושג בטוב עם מונח אצלו. אז זה כל יהודי. זה כמו שאתה תלך למישהו, לא אתה לא יסבע עבוד, מה, מי, אני יהודי פשוט, מה, אני שח לעבוד, מה, אני שח לכלום. זה כמו שאתה אומר לבחור עם ראש עילוי, לא אתה לא לומד. אני לא לומד, אני בחור מטומטם, אין לי ראש, מה? זאת התשובה. אתה מטומטם, יש לי ראש גאוני. כל יהודי יש לו נשמה, מצד הנשמה, כל יהודי. זה פשוט ועושה למקדוש, נאמר לי כבר, ועושה למקדוש, שכנתי בסוף, זה פשוט ועושה למקדוש. ההרגש של הקי שבן שומר, וכוח הסוגיה לקי, שכל עניין הלקי מיסק בטוב, אם אין לך אצלוי. הוא אומר לי, זה ביידיש, מי שמבין יידיש, אז לייק צריך זה ירגיד אופ העניין הלקי, לא עושה לייק צריכו, זה ירגות, מאוד טוב. יקמו יקם מסוי לסעבו ויר אמיתים, שכל דברים שהם בעצם קיילים ללקוס, כמו קויס. מפרט מאוד יופה פה, אצלנו זה מאוד בקיצר פה. מה זה קויס שיש לי? יהודי כלי ללקוס. זה לא רק השפוע, מה שנות מלמיילה. הוא כלי לכל, זה נות מלמיילה, אבל יהודי כלי לזה. הוא כלי לקבל את זה. כל יהודי יש לו, הוא כלי, אפשר להכניס פה יין או לא? קוס מים, מים ויין, אפשר להכניס פה? כן, לא מולו, זה כלי. אז כל יהודי כלי, הוא כלי לכל העניינים האלה. לא, מה זה יהודי? בגלל זה כתוב במיימר. אומרים לך מי אתה. זה כמו שאתה הולך לבחור, אתה אומר לו, אני עשיתי, נתתי הכתב שלך לגרפולוג, והוא אומר לי שאתה, יש לך ראש מבריק. נו. אז כל יהודי יש לו, זה מה שאומר גם. היא כמו הקויס, שהיא כלי ליין, כמו היא קיים מבחינת יין המסמך, מה זה ים סמך? זה סוג הלקוס, זה היין. והמיד ישראל זה אבי וירה. נשומו ישראל הם קיים לזה, עובדה. זה עובדה. אבל מה, זה לא ככה פשוט. הנשומה למעלה, הנשומה למעלה, וזה בגולוי.
יש כולי חבר כנסת הריע בלכוס אפילו, אז לא יכול זה. שגם כמו שהנשומה מתלבשת בגוף, היא שואל שהנשומה בכלל זה ריע. גם אחר שהנשומה מתלבשת, לא לפני שיורדה. וכל כל מי שהסלבשו בגוף, ודאי זה ככה. וכמו שיורדה למטה, מבחינת הסוג על הכיס, הסוג היא בנוחתו ושם קיילם, גם פה למטה. אבל מה? יש נפש פעמי, שהקיילה, ומה הקיילה לכיס? ביטל. ונשומה יש לה ביטל. וגם נשומה שמלמטה, כמו שמלמטה, יש בהם ביטל בעצם. כמו שגוסים, את הממת מכל עמי, מה זה את הממת מכל עמי? זה לא ילך על נשומה למעלה. איך נשום למטה? יש לו ביטל. לכן, גם אם בריא באלומוס וסטייר, מלחמון על הצלון, שהדגברס החושך, דניף שבאמי, שמעלה ממאסטר ביוסר, אבל ידעי זה ביטיש, זה ביטוש. דברים שיהודי בא לדעת תשובה, שוב על השם בכל ליבו, אם זכר בדלקוס, לא מקיבץ, מי יש לה ביטל? רק מה? עין הנרי וניגלה, בני סלאפשת בנפש הפעמי, שמה לי ממאסטר, מכל ששמה לי ממאסטר על הביטל שמה נשומה, צריך נעבוד ויגיע להיבלת היסגל עושה כוחס. זה הפשט, כלי רייקם מחזיק. פה אומר חצי מילה, וגם צומדו. מה זה כלי רייקם מחזיק? הוא אומר, דרך מושל בגשמי יש. כלי גשמי שיש לתוך מחזיק, כמולה אין המחזיק. מה זה מולה? מה זה נקרא מולה לא מחזיק? כלי מולה, מה זה ברוכניס? אדם עם מולה מרצוינס. יש לו כל הרצוינס וטי וזורס. עוד עם מולה. עוד עם ביטל, כל הרצוינס. ושניח את עצמו כל פרט ופרט, ועוד כלי המחזיק ברכס הוויה. בקיצר, כל יהודי כלי, הכלי מלוכלך, צריך לנקות אותו, שיהיה כלי. אז הרצוי נזור, צריך להוציא משום. צריך לעשות מעני עין. וצריך לעשות מהנוכי, אני קוף. קוף פשוטה, לא חבס עצמו אלא ואת לי יש איסוי. ואת לי את הישס. אדם מבטל את זה, וזה, איך עושים את זה? אז התפילה. זה לפני זה, אבל עוד בתפילה, וכל זה לישברס החומריס בכלולה, שיהיה כלי לא ירווה אייב כדי שעושה בי תפילה. מה זה תפילה? תפילה זה סבונרס, סבונרס אהבו וירד, זה כל התפילה. די קרניה, תפילה כמו נסלב. פעול כמו שצריך, ואז הוא לא ימד כמו שצריך, הוא רואה, הוא מרגיש דלקוס בתוירה, ואז הוא אילם לא מסתיר בשבילו. אבל תחילה סבוידי, ישיק חיים וחיבר סוביך. לאט כלי, כלי רייק. כלי רייק מחזיק, מה זה כלי רייק? זה כלי רייק. שולי יהיה לרצוינס, רצוינס זורס. תחילס עבודי שיקח עמך בסוביך, לצס מרגיל שלוי, לעזוב דרכוי ועניונוב שמירגל בהם, עצם החומריס הכלליסו, כעניונוב שמירגל בהם. פה יש משפט חשוב מאוד, שאדם מדמו בנפשוי, שאי אפשר כלל יהיה בלודום, זה חייב, חייב, לא חייב. באמס אין קיין, שאני מכריך כלל. אני לא יכול לאכול בלי קטשאפ. אני לא רק דוגמה, יש מיליון דוגמה, אני רק... זה דוגמה עדינה, אני מסתם יש הרבה דברים, הרבה יותר גסים מזה. אבל... דוגמה. אני לא יכול בלי זה. קיץ, אני לא יכול בלי גלידה, אני לא יכול, לא יכול, כן, לא יכול. זה כאלף דברים כאלה, יש לך היום אדם קומן. אין כזה דבר לא יכול, זה מה שאומר כאן. כל הדברים שהם מיותרים לאדם, לא עושים. באמס אין קיין, שאין מכרח כלל. וכדאי לצאת מזה, לביטל כלול של החומריס,
או יוכל לצאת מרגילס לשם סדרקויב, זה ראשיס התחילס אבוידה, ועוד יוכל לך מדרגי לדרגי, וזה שכלי רק עם מחזיק. בקיצר, אם יהודה רוצה לעבוד השם, אם יהיה כלי מולה, הוא לא מחזיק. אין, אי אפשר שחיזיס ישפיע כמו שצריך להשפיע, כל דבר משפיע, אין סופק, אבל שישפיע באמת, זאת אומרת, כלי רייקן. מה זה כלי רייקן? שיקחי עמכי בסוביך. זה כלי רייקן. כלי רייקן מחזיק. אחרת לא מחזיק. זה מה שאומר כאן, פה מקצר. אבל פה זה מרח בריך. אז בואו נלמדו פה בפנים. דלו וגבו הזיה די אבוידה שיש בדי בית אופן אבוידה. אלף היא כלי רייקן דווקא, מחזיק. מה זה כלי רייקן? הביטל פנימי שיש בין שום הסיסורת, תוירים מיצס, ימיד הסטויבס. בעיד נסרם נאבק לייק, תוירים מיצס, ימיד הסטויבס, וזה כלי רייקן מחזיק. וכדאי שתהיה השוס על קוד בתוכייני, יל ידאי שנהיה כלי רייקן המחזיק, אני לא אוהר בעצמי נלגעת, אם יש עוד משהו מה לעשות, אם מה לעשות, אז מה לא, צריך לגלות את זה. לגלויס הביטל עצמו ללכוס ותוירים מיצס. היא כמו שמונה מראה, פרקטיזל, שומס הם בעצם טוי ורע ידעו ונוסף. בסורס הרע, נסגל לה טוי. זה כלי רייקה מחזיק. מי מי זה בוסר אדם? וזה טולי בעבוד סודום. וזה עבוד סודום. זה מאוד כדאי לראות את זה פה בפנים, כי פה הוא לא מפרט, ושום מפרט זה בריך את גודל. וזה התחיל לסעבוידה. כי זה... אי אפשר לרקוד על שתי חתונות. אם אדם שקוע בתאי וזה למה זה, הוא לא כלי לשם דבר רוחני. כלי רייקן מחזיק. זה הנקודה. זה מי דיבוס רבדם? זה עדיין התחולה. אבל זה מי דיבוס רבדם. אחר כך שמי דיסה קודש ברכי. אבל עבוד את זה מולה מחזיק, זה מי דיסה קודש ברכי. פה זה הפוך. מה זה מולה? מולה פה הפשעת, היא מולה, היא מולה, היא מולה עם העבודה שלו, הוא כבר מולה. ויש שזה יגילו אבו מלמיילה, מעיינק השעוד עם עובד עבודו עושה ועבוד את כלי רייקן, כפי יכולתו. ונעשה מולה מתוירי מצווס. אז נוסנו לו מלמיילה, משעיין בכל חודם להגיע עם עצמי. זה מולה מחזיק, דרך שעוד עם מולה מעבוד בתוירי מצווס, מידס טויבס, אז היא מחזיק, בקיצר, הרייקן והמולה זה לא אותו פירוש. שם, במי זה בוסר אדם פשט רייק ומולה, מולה מטייבס ורייק מטייבס. ופה פשט הפוך. מולה מטוירי מיצס זה רייק מטוירי מיצס. זה לא אותו מולה ורייק. אם הוא רייק מטייבס או למה זה, אז זה מחזיק. זה מי זה בוסר אדם. מי זה הקודש ברכי. אם אתה מולה מטוירי מיצס, אז אתה כלי, מי זה הקודש ברכי. אז גם פה מערך מאוד בריחס בזה כאדם, אבל קודם כל בוא נגמר את הווידה של המידה בוסר אדם, אחרי נדבר על מידה בוסר אדם. הנקודה הדבורים היא שאדם מכוח את עצמו לא יוכל להגיע לביטל במציא, רק לביטל היש, כמה שיעשה, פתאום ודאס. אנחנו יכולים לסבוינם ולעבוד, אבל זה הכל פתאום ודאס. אבל העיקר היא שיהיה מה שנותנים מלמעלה. וזה ביטל אמיתי, וזה נותנים מלמעלה, אחר שאדם עושה את העבודה שלו. אדם יעבוד, אז את ממלמייל, יור חוק מלך קימן, נות ממלמייל. אבל כדאי שיהיה ממלמייל, צריך לעבוד מלמטה. אז אם מחזיק גילה השפע, שנוס ממלמייל. זה לחום אלו יבק שפונאי. אפשר להערך בעוד הרבה, אבל אני רוצה פה לגמור את המים היום. שובה הבאה אפשר ללמוד ערב ראשון, אפשר ללמוד שובה הבאה? כן? רגיל. אני לא אעשה בשלו, אבל כבר גם קמים מוקדם מסליח, אז... אבל אפשר ללמוד שובה הבאה, מה אנחנו מסכמים שלומדים? מה אתה אומר? לא רוצים להבטיח. לא, הסיק עדיין לא בונים, אז מה יש סיבה לא? אם בונים סיבה לא ללמוד. אוקיי. זה לחומר,
הלאה, ואילוך הוא מליב בר שיפוני, יכול להיות שהלל, יכול להיות שהחשב. מה זה יכול להיות שהחשב? פשוט, כמו בגרשמיאס, בר אייסי כל השעון הוא עסיק במסחורי, בקניין, מחירה, למעשה מתן, ואני יודע חשב מפנסוסו, לא יודע בדיוק מה הולך שם. יתורת, תורת בעסיק מסחורי, ובגדאי שהיא עסיק כדי בויה, וייתן רווח רב, צריך מזמן לזמן לעשות חשב ולתקן את כל החסרונות. ועוד הנה, ועוד הנה מבוכם, מבוכם ביוסר. פעם פעם שמגשמי, כל דבר, אתה לא יכול כל הזמן לעבוד, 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 אתה צריך לעצור, לבדוק, דופק, לא דופק, מה יותר, הכנוסה, הצוע, כן, זה פשוט. גם ברוכניס אותו דבר. אשר קייני גם עובד ברוכניס דבר שם סבורך. כל השעון יקול לצור, עסקים אותו ירים מצד, מיד סטוי בזה. חודש ילד, חודש חשם, שכל איכת ואיכת מסור, כאן חלפה משאיר את עליי, הן היו שבוע אלוון הם בעל עסוקים, צריך לעשות חשם צדיק בנפשם מכל אשר עובר עליים במשך השעונו. ולידה המרלס בעבד עושם, ולחסקום, וזה חזרינו שבו. היא בעבד עושם לתקנום. אדם צריך לדעת כל פעם שתיים, גם המרלס, גם החסרינס. אם הולכים לקיצוניות, שניים זה לא טוב. אדם צריך לדעת גם המרלס שלו. כי אם אדם לא ידע אם מרלס שלו, הוא לא יתובע עם עצמו. אדם יגיד ככה, הבחור יגיד, אין לי ראש טוב. אז המשגיח בא אליו ולא מתה לא לומד, נאמר, אין לי ראש. אבל אם הוא יודע שיש לי ראש, יש תביע עליך. הוא צריך לדעת. המעלות שלו, מה שלמדנו עכשיו, יש כוח, יש. חודת המעלת, חודת החסרוינס. אז קודם כל צריך חשב, חשב צדק, חשב אמיתי. אדם צריך לדעת מה הוא בסדר, מה לא בסדר. אמנם הרבה דיבר הרבה שצריך לעשות, צריך להיות בשמחה, בשמחה, גם חודש שעון, אני שמעתי פעם, שמעתי עדיין שם בחדר של חיים בורק, שם יש איתי, אז שמעתי איזו שיחה, הרבה דיבר בחודש, הרבה דיבר לאנשים עוד, הוא דיבר קצת חשבון נפש, אז הוא ביטו, זה מאוד תופס אותי, הוא עושה את חשבון, הוא עושה את חשבון הנפש, אז מבולתי, כן, תין עסך מרר. יש לעשות הרבה יותר. הרי בסומת הדוגש, לא לחטת ברע. אבל חשב צריך לעשות. צריך בשמחה. צריך כל פעם להסתכל יותר על העתיד מלעובר. אז פעם הוא באמת הרבה על מרירס ועל חשב הנפש, גם על העובר. הרי בסומת יותר הדוגש על יותר על ההבא מן על עובר. אבל אי אפשר לעשות חשב על ההבא אם לא יודעים את העובר. אבל לחטט בו עובר ולהסתובב עם פעם של המיטר, עם בחיות, זה לא בשביל הדור הזה היום. אם אדם ייכנס לקו של מרירס, הוא לא יעשה שום דבר בסוף, יהיו ולא יאיוש. הרב מכיר אנשים שבמרירס? מה? מה אתה אומר? הרב מכיר אנשים שבמרירס? לא, אני אגיד לך משהו. רגע. אני לא רוצה להעביר את זה שלא להגיע יותר מדי למרירס, כי אני לא מפחד מזה. אני לא מפחד מזה. אני רוצה להדגיש את הצד השני, שלא לתפוס את דבר הרבה בצורה לא נכונה. מה הרבה דיבר? עיקר ושמחה. אבל זה לא אומר שלא רוצה לעשות חשב הנפש, זה אני רוצה להדגיש. אני רוצה להדגיש את הצד השני. אני לא מפחד שיהיו למרירס. לא צריך לדבר מדי הרבה, כי אף אחד לא יגיע למרירס. הלוואי שהוא ייקח הבעיה. אבל זה כן בעיה. כי אם שרבי דיבר על שמחה, אז המסכון היא שואלה צריך חשב הנפש. יש כאלה שואלה צריך חשב הנפש. אדם צריך לדעת בדיוק איך עובר השנה, ומה לא בסדר, ומה כן בסדר. חשב הנפש צריך לעשות. אבל צריך לעשות די בעבני. להדוגש צריך להיות על העתיד,
אם ממילא זה קשור עם שמחה, כי העובר יותר מרירס, עתיד יותר בשמחה. אז יש כזה יבות בספרים. עין והיא אלו של צער, והוא אלו של שמחה. אז כתוב בספרים, והיא, אדם מסתכל על העובר, והיא, אלו של צער. והויו, על עתיד, של שמחה. אז שם זה הפוך, אדם צריך לחיות עם תקווה ואדרב, קבלו לו לעשות מים, אבל הוא כן יעשה. הכוח שנתן, אדם שואל לו במרירס, הוא מתכווץ, אין מוטיבציה לעשות, כדאי שיהיה מוטיבציה לעשות, אדם שואל, תחי, זריז, שמחה, מה שאלת רב אומר, ביחבוב, כן? אי אפשר לגבר על יצר אחרת, רק בשמחה. אבל אם אדם יסתכל על עובר, על עובר לא כל פעם היה בשמחה. אבל צריך להתמקד יותר בעתיד. אם מילא בקו השמחה. אבל צריך לעשות חשב. זה אני לא רוצה להדגיש. אני לא רוצה להדגיש שלא להיות במרירס. אני לא רוצה להדגיש שצריך לעשות חשב מהנפש, רק חשב מהנפש צריך להיות בקו השמחה. זה הכל. אבל חשב מהנפש צריך לעשות. כל הפעמים חוזם על דברי רב, הם מדלגים את החיליק הזה של חשב מהנפש. זה בדרש שמחה. נכון? זה בדרש שמחה. חשב מהנפש בשמחה. אבל חשב מהנפש צריך לעשות. אף אחד לא מכיר את חשב מהנפש. לא פעם שוכחים מזה. אז הוא אומר לך. התשובה היא, כמו שכתוב בגרס התשובה. כיוון שיהודי תופס את עצמו שלא עושה טוב. אבל כשבורך היכן נאמר בלסלויח, האדם מקבל לעצמה להבא שלא יעשה, וזה צריך להתאכלות האמיתי, ובואים בכאן נפש, וכדאי שזה יהיה, צריך לדעת איפה הטעות, ומה לא בסדר, אחרת לא יהיה הקבול אמיתי, ועוד, אדם יכול להיות בשמחה, מכאן המים, לא יעשה את זה. הוא כן יעשה את זה, מה שצריך לעשות, ועשה את טוב. וזה צריך לעשות תחלות הטוב ובשמחה. לא לחטט. לחטט, יש... אז הרוי שמספר מיסרי לחטט בה לא טוב וזה לא טוב וזה לא טוב, ופגמים, כמה פוגם ומה ומה. זה לא דרך בשביל הדור של היום לחטט מזה יותר מדי. וגם פעם, בחסידס, דחסידס, סום הדוגמה של כתחילה. חסידס בכלל לא סום את הדוגמה של הצד עשה את טוב, לא היה עשי אמרה. זאת אומרת, יש פרש בספרים כדי, עשי אמרה, לא תחשוב על הרע כל כך. עשה את טוב, תחשוב על הטוב, לא על הרע. בכלל חסידס, הרבה הדגיש את זה הרבה יותר חזק, רואים, הבדלמן, הם אומרים של רבא קודם, הם אומרים של רבא. הרבא שום את הדוגש. זה הקו הגלורי בחסידס. בכלל. בספרי מוסר יותר דוגש על המרירס, וחסידס שום את זה על האוסיד יותר, ועל הקו השמחה יותר. זאת אומרת, ציווה זה מתססם קודם כל המצוות, זה בשמחה. זה כתוב בספרים כבר, זה כתוב בחסידס של ספורים. זה בתפר שלוים ובעוד ספרים. בספרי מוסר זה לא כתוב. מדברים על בחייה, קדומה, לא מדברים על שמחה. אבל חסידס וחסידס זה כן כתוב, גם ציווה זה בשמחה, זה מתסס, קודם כל מתסס, אבל בשמחה. הרבה חידד את זה עוד יותר והרבה יותר, שצריך את קו השמחה. זה לא אומר לא לבכות. איך זה כאן לא לבכות? תזכה בשמחה. איך זה דבר? אז תן לי כיתתו אלה, בוא נראה לך משהו. תשמע משהו נפלא. תקשיב, יש ריה קודם שכולם מכירים, שמי שאין בויכר בראש השונה, כן? שמועד שאין שליש שלהם, אז ככה, יש כאלה שהקים שיודם שזה יש כריה קודם, שאנחנו מתחילים לבכות. נו, זה סתם משחק. לא הייתי את כמה נראה קודם, מי שהולך לבכות, מי שבוכה בגלל שכתוב שתוך לבכות, הוא לא בוכה בכלל. דרך אגב, שמעתי סיפור יופי, הייתי לרגע צ'ובר, שהוא בא תפיל לפעם, שוני עם קיפר. והוא מאוד בוכה, תפילה. והרוג שובר הוא אלה, במקור הוא קופוס תרחסידם. יש כמה ביטויים, רואים את זה. יש תשובה, אחת מהתשובות, הוא כותב על מישהו, הלול בליל פסח. הוא מובן שם צריך להגיד, הלול, הוא אומר, אתה מסנגד, אתה אף פעם לא תבין את זה. כך כותב לו. באמצע לחדיש יותר שלו. אז מספרים ש... כמו שם בתפילה, הוא בוכה, והוא יגיד שזה... זה משחק.
אבל ניגש אליו, הוא לא יכול לסבול את זה, ניגש אליו. ווס ונטיר, בטח בצורן. מה אתה בחי? שלמו לך, מה אתה דואג? שכמה בכינס המדרג יש בתשיב אלו, והיא יועל על כלונו, בחייה. זה נאמר, לא עושה לו בבחי יובוי, בבחי יובוי. הקסיב הנער בויכה ותחמן לולו, והיינה דרך שאומר על הרבה קיבה, כשאומר שיר השיר עם זול גאין ודמוס. נו, מה פשט? שהבחייה לזימח דווייקס הנפש בשורשו למעלה מקדש יתיך לסייס, שעוז אין שלות בריח לכלוי. אבל עניין בחייה זי, איסה, ושמר איזל, שכל מי שאין לבויך בנשום יום כיפר, אין לשמוס את שליים. שבחייה זי שליים בסן שומר, ויקרה ביום כיפר, זה תשיבה לו. זה פעם אחת, ופה חדר זה עוד הפעם, בביור, יבוכסו סביו ועשימו, אז ירח יום, אז זה אריזל, אריזל, זה תשיבה לו, יויסר, יקנו את המשקוס ואריזל, מי שאין לבויך בנשום יום כיפר, אין לשמוס את שליים, ואין בחייה זי בו מצד מור השחוירה. אלא כי עניין שאומר לזהל אגב רבי קיבה, שכשהיסיק סוידס התוירה בשיר השירים, זול גאין ודמוס. והיא מיילה ואמיר אל עושר לבוי בבחי יבואי. שמדרגה גדולה, כי הנה הבנער בויך ותחמנו לו, והיא בכנס יום כיפר. זה בחייה. בשמחה, וזה צ'יבה, יום כיפר. אבל יום כיפר בוכים, אז מה בוכים? אז חוסית בוכה ולא חוסית בוכה, נו. אחד שהוא בתפילה בוכה, שישלמו לו. ועל דרך זה עושים משחקים, זה משחק מה. מאיפה את יודע מה אמיתי, מה לא אמיתי? לא, הם בוכים. איך אתה יודע? הקופונם, אבל אני רוצה רק להדגיש, כל פעם שמדברים, שואלים על זה, אז צריך לעשות את זה. לא לשאר כרך מכאן וכרך מכאן, זה מאוד מסוכן. מבטלים את השני, אז זה לא. אבל מה כן? אבל מה כן? אבל מה כן? צריך להיות הכן, לא רק הלא. מה? לא, תקשיב, יש בכל דבר הרבה דרגות. מצ'יב ולו יש הרבה דרגות. הרבה דיבר כל מה נצ'יב ולו. הרבה קיר טוב טוב את החסיד שלו. מה טוב צ'יב ולו? יש מצ'יב ולו דרגות. הרבה לא טוב צ'יב ולו, מה שכתוב בדיוק בלכית התורה. אבל הכיוון, יש מצ'יב ולו הרבה דרגות. הקפונן, זה לחום הליבי. מה זה ליבי? לעניין הסוירס, העניין הסוירס, זה משיחת על הלב, הוא שואל שאלה, בק שיפונה, זה מה קשור ללב? אבל הוא אומר, כי אם שצריך להתעורר, זה לא שכל פה. לסוירס, משיחת על הלב. מה שפרשה שבשלחי סוך? מה זה בשלחי סוך? והרגש זה, הלכום הליבי, בו מנקידס ההלו שנקידס הלכוס, שבכל איך הדרך המסוחר, זה פשוט שלחיסך. ועניין בכל שעה פנימסי, זה בכל הנוגה והנוגה שכשבורך מסנהג עם אודם, מנהיגוי, צורך אודם להסתכל על היו נקון ופנימי שבנהוג ההואי. צורך חפש לב, מה זה פנימיס? האדם צריך לדעת בכל דבר מה הקון הפנימיס. אז פה עם מערך בריחס, אני אגיד קודם כל נקוד בפה. הוא אומר ככה, אדם, הוא שואל פה, שאל מאוד גדולה. כל העולם נברא בשביל עודו, בשביל ישראל. איך זה יכול להיות שכל נברו מקבל את המזון שלו בלי יגיע? כל הבעל החיים, כולם, יש להם המזון שלהם. ואדם שהוא בחיר הנברוי, משביל הנברא הכל, צריך להתייגע פרנוסה. יש אנשים שצריך לנסוע למרחקים, להתייגע פרנוסה.
יש אנשים שהם בכלל לא שם עליו בבית. יש אנשים שהולכים לנוסעים כל שני וחמישי למקומים יותר רחוקים, כי אין לעשות פרנסה. וגם מי שפה, עובדים קשה בשביל פרנסה, צריך להתייגע, וזה יספר יותר עליך. איך זה יכול להיות? התשובה היא פשוט, כלולה, חתודרינשט. אבל זה לא תשובה, זה תשובה בחיצוניות, אבל לא בפנימיות. כי זה גופה לא מככה, כמו שאנחנו רואים הרבה דברים כאלה. בחיצוניות יש סיבה חיצוני, אבל זה גופה כמון עליוני. ומה מסביר? מה הנקודה? הנקודה היא שאדם צריך להיות בכל המקום ישראל, זה הכמון הלא בשביל הפרנסה. בשביל הפרנסה ברוך הוא יותר את הפרנסה גם בבית. שברוך הוא רוצה שיהיה שם, כדי שיתפלל וכדי שיעשו שם ברוכת, מזכת יהודי במצווס, וגם המחולים שאוכל שם, אולי יש שם איזה מחולים שזה שורש נשמוסוי, יאכל את זה. יהיה לו כוח לעבוד השם. הכל בירורים. אין סתם, אדם לא סתם מסתובב. אז כל דבר שאדם, כל הדברים האלה, הכל יש כוון הפנימי, זה מה שמדבר פה, בקשי פונאי. שם אתה צריך את השכל, וכל דבר להבין את הכוון הפנימי. למה זה ככה? ומילא הוא יעשה את זה, זה מה שאומר כאן. צורך אודם להסתכל לאהובן הכוון הפנימי שבנוגה היא. לקשר השגוח על יוי נגודת על אודם, שיהיה בא איזה מוקם שיהיה. כמה דורך נפונה וזבורך? להיב יש אודם על ההיא, על המוקם השגוח ושבוח על יוי נגודת. אודם צריך לוסס ליבו עם מויך על הכוון הפנימי. לגזיירת השגוח על יוי נגודת. מה הכוון הפנימי זה גזיירת השגוח על יוי נגודת? שהוא דווקא צריך להיז במוקם ההיא, גם לטעם גולי היא, פידשום איסקוי ודוימה, ונקול די עמדו עם חיצויים בלבד. אני יודע לך, כשבור איך יורי סבא לא פרנסו עושה במקויים אושי. לא מניג זו לבשביל איך ללכת ומולד אותו, מארץ מגירוי, בשביל קייס מקויים, בשביל קייס מקויים, או בשביל מזוינוי סבא פרנסו עושה. היא בכלול עושה עניין. צריך עודם לסבוינו, לא מנשתן אוהב, זה נמשכו פרנסוע, בכלל. לא מנשתן אוהב פרנסוגס מזוינוי סבא של עודם, מסוגס מזיין פרנסו עושה, כל הם רואים והציורים. וכל הם רואים והציירים, לבד זו שירים לסיים בודם, בואים להם, שלא יבגיע, ולבד זו יש, הם נמצאים להם בכל מוקם, זה בלי יגיע, וגם בכל מוקם שהם, בעיר, בסודו, ביער, וגם במדבר שמומו, ועוד הם לבד זו יש, וזה לא יעשה בואים לבגיע רב ועצום, בואים לרב, היא כמו שכוסי, בזה יספח אותו הלחם, ואין לבד זו, עד אשר נגמר הלחם. צריך יגיע, צומה, בחרישה, זריה, קצירה, תחינה, לישה, ופיה. אוי זה, צריך יגיע לסוגוסם. אם יהיה מוקם לחרישו לזרוי, או לא, במליק נויס. חוץ לזה, אליו בכל מוקם מסדם בפרנסוסוי. צריך ללכת מוקם למוקם, משל הסוגוס פרנסוסוי. אלא פה צריך להיות נו ונעד. ולחוירי נפלא דובר ממועד מיועד. דוד שבחירה נברוי. בשביל נברוי לא, כמו שקוסו בוכה וכן צעתוני, שעוד עם קודם למעשה ברשס. מה זה קודם? עיקר הקמון בבריא ישראל בשביל הנברא העולם. בפועל נברא אוכל מעשה בראשית, כאשר הכל מוכן. בבריא ישראל אודם הוא בשביל יום השישי, כדי שאודם ימצאו רק למיכל לפונות. נאך על כל זה. עוד היועס אודם חושב בחשיבס נפלו כזה, הנה אול אוף דווקא, גודל השגוח על יוי נליס מזונוסים, פנסוסים, בואים בצער. ובזה ספיים. ואף גם זה יוסף, שלא יהיה בכל מוקם המוקם נמצא עם פרנסוסי, מוקם היוסף נמצא עם מזון יוסף פרנסוסי, או יצטרך להיות נו ונעד, במוקם למוקם, איזה יכול להיות? אז מה התשובה? התשובה היא כדי שאדם, יש כוון הפנימי, זו התשובה. זה מה שמסיים פה בעוז זיין, אני רק, תדלגו שם רק רגע, אני מעט חוזר, מתחיל את עוז זיין. וזה ילכו אומר לי בפק שבו עיניי, דמן הוגת, השגוח הפרוטי, צורך אודם לסס מויך וליבוי, להובנה כוון הפנימי, כוון הפנימי זה כוון, ואני זה מה שגודר, השגוח על יוי נדמר איזה של אודם פרנסוס הבוי לה, בדרך יגיע כנל בכלל, ועניין הגורה, ממוקם למוקם בפרט, יש בי כמה כוון הפנימי, יש בי כוון הפנימי, מה כוון הפנימי? שבכל מוקם שהיא, יוי ירבור תוירה מצווה, זה שתת לא ירבוצה תוירה, ובקניין המידס תוירה וסמאה וסריים, יש הרבה מכתבים כאלה, לא רואים את זה במכתבים מהרב הקודם, מהרב... הרב כתב מישהו בית רפואה, הרב כתב לו, אולי אתם צריכים בית רפואה כדי לזכות יהודים שם אחרים במצווס,
תעשה שליחות שלך, אבל תבריא, תעשה משום. שוח עם סלווה כל הסיבה שתהיה שום, בגלל דברים חיצוניים, אבל יש קוונה פנימיס. אף אחד לא יודע מה הקוונה. וכל אחד צריך לתקל מה לעשות. איפה שאדם נמצא, צריך לפעול באפות סטטור ויד. בשביל זה הוא שום. זה הקוונה. אוקיי, אז בואו נחזור לאוס ואוף, אחר כך נימור את הקטע השני. אחו ענייני ידנה, כסיב, לא לטוי ברו, לשבע זה צור. ברי ישראל למשבור הקודש ברוך הוא לא לטוי ברו, אלא שיטב את הצור. עכשיו, מה שהולך פה לכתוב, אני אגיד בקיצר הנקודה, אומר בככה, טוי ותיקן. בדרך כלל טוי ותיקן, מדבר מלכסי, זה כל פעם ככה, זה באויסי, זה כך של חצי קבולה כזה, מופשט. הוא מדבר בזה מוצורה מאוד מאוד פשוטה. מה זה טוי ותיקן? נתן פה כמה דוגמאות. יש אדם, יש לו חוש מאוד חזק בנגינה, בשיר. הוא ידע לחבר ניגונים, ויש לו שומע עם מוזיקה, כל עשה נפש. אבל קול אין לו. יש אחד הפוך, יש לו קול מאוד יופה. אין לו חוש. אותו דבר בשכל. יש אדם שיוכל להמציא סבורס עמוקות, אבל לא ידע להעביר אותו, אין לו כל חסבור. דוגמא מידס טויבת, יש אנשים שהם מתלהבים ויכולים לדבר על חסד ומתכוונים באמת, המגיע לפועל לא יוצא. זה בהרגש אבל לא בפועל. זה טוי. טוי, האור גדול והכלי קטן, אין כלי. ותכלס הכוונה היא שהאור יתלבש בכלי. זה מה שאומר. מה המסקנה מזה? וזה מה שדיברנו כבר שבוע שעבר. החלוט הסטויבס, כל אחד יוכל לעשות. עושים. אבל להגיע לפועל, לא כל פעם מבצעים את זה. זה טוי. צריך כל החלוט הסטויבס להוריד למייסה. זה תיק. נלך לדבר, להתלהב. תכלס, זה העיקר. אחרי זה טוי. נוכל לחיים קצת, ואז מחליט עם כל מיני החלוטס, לא מציאותי. צריך תיק, לא טוי. אז בואו נגמר את הקטע בפנים. דהינה, הטוי ותיקן הם שני תוארים מגבולים. הווארים במלוס מזיגס אוירס והקיילם. טוי זה אוירס יותר וקיילם תיקן יותר. שיהיה בערך זה לזה. היא כמו. בחוש שבניי עוד אומר, אנחנו רואים, יש מי שבלחוש נפלו בחוכמס השיר והניגן, אבל היא בלחוש סבור בכלי השיר והניגן. אין לו כלי. תניחה גרנוי. ואין לו כל כלל. אבל מצד החושים, נפלו ביוסף. עד אשר בא שמע איזה שיר וניגן, הנה בוא לקלויס הנפש מצד גודל עוצם ערייבס מסיקס אבנוסי ורגשוסי בחוכמת השיר. ולפה ממונה רואים, יש מי שבעל כישרון גודל, ונפלו בנגינה ושיר, אשר שירו עם מנגנוסי מפליאים בכל אדיר, יבנים המיוחדת, עד כי כל שוימה ויספלי, הפלו ופלא, ויסן לגי באוין הגרב, על גוי לא יצא נימס קוילוי, ועם זה, אין בה חסור, מחוכמוס השיר וניג. הרב כך מתאר, זה יופה. זה כל נפלא, אבל אין לו חוש. וכל זה מה שהיא, ואם זה הנה בה חסור, מחוכמוס השיר וניג. כל זה מה שהיא שור למנגן, הרד אין זה מה שהמציא וצריך להמציא ונגיד אם לא יכול. כי מה שהיא שור למנגן, זה השיר וניג, שהמציא מישהו אחר, הבחיש בחוכמוס השיר וניג. ואכל יוסף, הקישר נפלו בכלי השיר והניגן, עוד הוא מפלה לשיר, נגנס השירים, והנגינה של בעל החוש, של השני, שהוא כן בעל חוש בחוכמת השיר והנגינה. עוד דבר בשכל, ואם זה מה עשה סכולה ועוונה, יש מי שהיא חוכם גודל, והקיש נפלו להמציא המצוס, חדושת בסכולוס נפלויס, אבל חוסרי כוח הסבורה. יש מי שבעל עוונה גדולה ורחובה, שכל דבר הסכולה יוכל להסבירו בהסבריו, עד אשר באפשור אלה הסביר שכל נפלו ונעלו גם לברדה הסקוטם ביועסר. אבל לא, אין לו השכל הגדול. אבל הסביר יכול. לא מציע. כמין המידס. נראה אם במיוחש יש מי שבלחוש נפלו במידס אהבה במידס החסד. אם מסקל בזה כמה מצוע, אז בואו איפן אהבה וחסד. אם מר בלדבר במהלס אהבה שריים, אם מהלס החסד והטובה.
אחי חוסר כוח, לא יעשה מידי זה הבוסם, מידי זה חזר, מכוח על הפועל ממש. לא שחקן, מה? לא שחקן, לא, לא. לא, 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 רק רגע, רק רגע, רגע. כמו שאנחנו רואים במוחש ובטיבה בני אודם, שהם בא למידי סטויבס, הצד הפלוגה היא בקישרו נעלה, אבל זה רק בכוח ולא בפועל. ואיזה שאינם חפייצים בפועל. עד רבה, הם מדברים דברי הווה בכל ליבום, בכל ליבום. אבל הם חסיירים כוח להי וידוב ובפועל. יש אנשים כאלה. לא. היא רוצה, רוצה, ופועל. לא, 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 לא. לא, הוא שחקן? לא שחקן. לא, לא. הוא באמת מתכוון. הוא לא יודע להוריד את זה לפועל. אבל ביקשו את זה, לא נותן. זה כמו שאדם, הוא... אתה מתכוון למה שאומר? לא, כן מתכוון. כן מתכוון. למה הוא לא נותן? הוא לא ידע איך להוריד את זה, הוא לא ידע עם מה להוריד את זה. לא, אין לה כלים. המוח לא יודע. המוח לא יודע. אני יכול לתת אותו, זה פשוט מאוחר, אני אתן אותו דוגמה אחת. הוא מדבר על מכנסה דוחי ולא מכניס אף אחד לבית. מה זה נקרא? אני אתן לו דוגמה. אדם ייתן צדוקה לעני באמצע בית הכנסת. והוא יגיד לו שהיא לא יכולה, יום ששון, יום כיפה, תיכנס, לכתוב. באמצע בית הכנסת, כולם רואים, באדם הזה מתבייש, שהוא מקבל ונעשה אדום ולבן, והוא לא מרגיש מה שהוא עושה בכלל. הוא אדם חסד, נתן לו $1,000. הוא יעשה באמצע בית הכנסת, ושאני מתבייש. תעשה בשכל, תעשה בבית, אף אחד לא יראה. תדע לך, תדע לך שיש אנשים שלא יודעים לעשות. אני יודע מה שאני מדבר. זה חוש מיוחד. היה פה משה קליין, אולוב ושולם. הוא היה, נכון? היה יהודי כדי, אני יודע מכמה סיפורים. הוא איש חסד, וכל מה שעושה בציני, בססר, הוא נזהר כזה זהירות בזה, אני יודע כמה סיפורים. שלא לעשות את זה בפומבה, שהשיין לא יהיה פה גם בזה. יש אנשים שלא יודעים. הוא נותן בלב רחבה, הוא נותן באמת. הוא נותן פי ארבע, בשפע גדול. אבל בצורה לא נכונה. זה דוגמה אחת. אז על... אין לו הכלי, זה חסד, זה גבורה. זה שפיך סומן. הוא לא עושה חסד. יש לו אור ואין לו כלי. יש הרבה דוגמאות לזה. צורך אור וכלי, זה צורך לדעת איך לעשות את זה. כל דבר שיש לו התלהבות, אם אדם לא יודע את זה בצורה נכונה, זה שפיך סקלם. אוי למטוי עם אוי לסמרים, וקי למיותם. ותיקן אוי לסמיותם וקי למרחובם, דויר סמריב ממדרך הבעל חוש בשיר וזמרה, הם בא למצוא באסכולה, הם בא למיד סטויז בכוח. אם היו עושים כולם בא לפלוג בעניינים, לכל בניון השיר, הזמרה בואים בגילה, רק היה הבעל חוש בחוכמת השיר והנגינה, בניון האסכולה בבונה והסבורה, בואות בגילוי, רק בסיבת בא למצוא. וכן בגילה מיד סטויז, שבואים בשר את הבעל חוש באב החסד. אבל אף על פי כן, אצלום חסר הפועל, ואם זה, הנהן עצמה חסר עם כוח לי ודובר בפועל. לא מוש, הם חסיירים, אוי שמה קיילם, מה שלפי ערך או ערס, תיקן, זה קיילם רחובים. פה בסוף, זה הנקודה. והווידי, שאוירת זה טוי בקיילם זה תיקן, זה כל מידי טוי בה, הוא עיקרי שטובה בקויים הקויך על הפועל. ולא אוירת טוי ברול, יש אפס לצורו, אם היו את זה ריבי אוירס מכל עניין שהיא דובר נעלה, אבל עיקר, היא להי ודובר בפועל. אוירס מאוד גדול, אבל צריך להגיע לפועל. זה הנקודה. אוקיי, אז אנחנו באמצע עוד זין. וכמה דרוכם, השיעור מתחיל ברבות צד תוירה. וכמה דרוכם, לפונם וסבורך, לפונם וכויכם, בויכם, בויכם הסעודם, באוישר, בליבי הסוקים. פה יש משהו מאוד נפלא. אני אגיד בהרפה מה שאומר כאן. זה צריך לשמוע טוב. וכל האנשי הסוקים. נאמר דקוורט. המלך הולך
לקח איזה אדם עני, נתן לו הרבה רכוש, הרבה סוקים, והוא הגביע אותו למעלה למעלה, ואחרי הוא נכנס כל כך הרבה לסוקים, שלא היה לזמן אפילו לפגוש את המלך אף פעם, לראות את המלך. המלך הרים אותו, זה גורם לו להתרחק מהמלך. שבור לכם, נתן לך שפע, וזה גורם לך שלא יהיה לו זמן ללמוד ולהתפלל. זה מה שאומר כאן. המלך גבור, המלך גמור שלו. וכמה דרוכים לפונים וסבורר, פה מבואי כנסו אותם בואי שברי בעסוקים, לגרס הים עודד בנשיא ירוסי, וכו הייתם לתוירת. לפומים, חס ושולם וחס ושולם, שבור לכם, בואי כנסו אותם במידה הופכי, שמידה ניר זה כמו אצלון. הבעל עסוקים השירים, אשר מצד ריבי עסקה עם המטורודים, שאני מקוב מיתם לתוירת, ייתנה ליבום, לסבוינן, האם בגלל זויסה שבור לכם מברכם בואי שר, משפיע להם השפוע מריבה, האם בגלל זויסה אין להם פנה אל עסק בתוירת בכל יום? ואבדך זה דיגמש איש פושט, ושמלך גודל רואים ממוי וניסה, עד אשר כל אוילם קילוי, חכומם ועשירם פוני איילוב, כי הוא קורב למלכס, בלי בעיניים וכבדים יויד, ונעשה עודם פושט, תורד ושקיע בכבוי דבע אשרוי, עד שלא הוי לו זמן לא על המלך, אשר גיל לב רואים ממוי. נו, זה הדרך. יבחוי לשאלת, שיכולת של חשב, עוז אומר לכו, מרלי בי בק שפוני, שזה יכן לעשות חשב צדק בנפשוי, נתק עם כל החסרינס, דייכון אותו יבדי וקבלו אותו מאחר שמיים, לקבוע איתם לתוירה, זויכם לשונו, תויבו, מסוכו, בגש מסבירו. אני רוצה רק להוסיף, נשארנו עוד 3 דקות, אני כבר הזכרתי את זה פעם אחת, כל אחד יוכל להיות את זה בפנים, יש פה שיחה מהרבה, מ-15 באוף, וטוב שיהיה ממזיין, פה הרב דבר אכלות סטויבס. הרב אומר פה משהו מאוד, מאוד פשוט ומשהו נפלא. זה דברים פשוטים שאת לא חושבים. איפה זה? לא פה. מה? לא, לא, לא. איך לעשות אכלות סטויבס? אז הרב אומר פה 4 נקודות. א', לזמן קצר, לא לזמן ארוך. עובר הזמן, תעשו עוד הפעם. מה זה זמן קצר? חודש, לא מחודש, כי בכל חודש יש טירוף של מוואי אחר. אז כן, ככה ראש של רב עובד. זה שיר מוואי, חודש. חודש אחר זה חודש, אין אחר כבר. חודש זה ארוך, חודש זה לא קצר. חודש זה לא יגרם עוד מהר, חודש. רק התחלנו אלה, אנחנו כבר בסוף. רק התחלנו השנה, אני כבר בסוף. בית, לסוס על פי הקיילם, אוירוס בקיילם, דבר קטן, לא ככה דברים גדולים שלא לפי הקיילם, עוד לא מקיימים אותם. אדם צריך לשאר את עצמו, מה הוא מסוגל לעשות, מה לא. אדם יחליט שעולים את כל יום 7 דף מגמרה. יש כזה, יש כאלה יהודים. זה לא מציאותי, כן? אדם צריך לעשות לפי הקיילים שלו, מה שיכול, מה שכן יכול. שלישי, לכתוב את זה על פתק, לא בדיבור. זה נקודה חשובה מאוד מאוד, כל הכל סטוי ומחר שולחים מה שאומרו. שיהיה על פתק כתוב, כתוב וחתום. דבר רביעי, זה גם מאוד חשוב, לתת את זה לסל לחורף שלך. ואחר חודש תהיה לך אליו, קיימתי, לא קיימתי. זה המרשם איך מקיים עם החלטות. איך עושים החלטות ואיך מקיים עם החלטות. זה 4 נקודות. וזה בודיק עם נוסה, אנחנו כבר מזה הרבה פעמים כבר. מי שלא עשה את זה, בודיק עם נוסה, שכל החלטות הסטויבס, הלוואי שיתקיים. מה אתה אומר? 15 באוב, זה בסוף השיחה. כתוב שממזיין, בעמוד 212, זה סוף השיחה כבר. מאוס חוב דלת מתחיל. מאוס חוב דלת ויאלך.
אז שבוע הבא לומדים בדת השם. אוקיי.